נמשיך. בואו נסובב את שורש כף היד. חמם את המפרק. גם את האצבעות. בואו נוסיף גם את מפרק הקרסול. אני אנסה קצת ליצור פה איזושהי קואורדינציה. צד שני. נפתח. שוב. סיבוב. בואו נוסיף את הקרסול השני. ננסה להתאים בתנועה לנשימה. צד שני, פתוח. פתוח. לנער, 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 לנער. בואו נרים למעלה וגבוה מהברך. הברך מובילה, אבל ננסה להיות מאוד מאוד מרוכזים. לא להיות בתנועות גדולות. תנועה קטנה. נשלטת. יופי. גבוה. כף יד לברך. כף יד לברך. פה, חלק הזה. כף יד לברך. הופ. הופ. בואו נעשה באלכסון. הופ, נצליב. הופ. יופי. נשחרר, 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 נשען על רגל ימין. ננסה להיות באוויר. אם קשה להניח. מי שיכול שיווי משקל גם על הדרך. הופ. ונניח, נעביר משקל לשמאל. מי שצריך מניח, מי שיכול, מתרכז בנקודה. שיווי משקל מאוד חשוב. יופי, שק שק שוב, נעביר משקל לרגל ימין. בואו ננסה לסובב את מפרק הברך. לסובב. אם קשה אז מפה, אבל תחשוב על הברך בסיבוב. צד שני. מפה. יופי, רגל שנייה, נעביר משקל לשמאל, כל משקל על גוף על שמאל. אין משקל על רגל ימין. בואו ננסה לנתק. לסובב עם מפרק הברך. ריכוז בנקודה, התבוננות, צד שני. טוב, שק, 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 שק. כיפוף, מישוב, בלי נעילה. כיפוף, מישוב. עוד טיפה. יופי, סיבוב פנימה. צד שני החוצה. יופי. ובואו נעלה למעלה. בגב עגול, חוליה, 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 חוליה. נניח ידיים על המפרק, טיפה פיסוק. קצת יותר מרוחב הגן. סיבוב. הסיבוב הוא מהאגן, לא מהגב, לא מהגב. האגן הולך לאחור, האגן הולך הצידה, הולך קדימה. לא הגב, הגב הוא חלק מהגוף, אז זה נראה. האגן מוביל, האגן מצייר מעגל. צד שני. אגן. שמונה. צד שני. יופי, ידיים עולות. סנטר נצמד לבית חזה מרפקים. הפוך. מרפק למרפק. בואו נתכנס. כמו פרח הלוטוס פנימה בשאיפה. בנשיפה נצמח מהבפנים החוצה. נפתח את הלב ליקום. לפתוח. לקבל את העולם. ואז
ניכנס בתוכנו, נקבל את עצמנו. שאיפה, נצא מהפנים החוצה, נצמח, לפתוח, שוב, פנים, ועם הנשיפה נצמח כמו צמח, לצאת מבפנים, לקבל את העולם, לפתוח בבית החזה, את הלב, לנשום. יופי, ובואו נאסוף את הידיים, נשלב אצבעות, נהפוך כפות ידיים, כך שאיפה ברכיים רכות, אנחנו טיפה יושבים מרחיבים שכמות, בטן אסופה, לנשום, ובואו נצמח למעלה, כפות רגליים משתרשות לאדמה, ואנחנו מעריכים את הצדדים, מבט לכפות ידיים. ולמרכז, לצד שני, מבט לכפות ידיים. יופי. בואו נחזור למרכז, ניקח שאיפה, נתארך. נפתח, לאט, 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 לאט. ידיים יורדות, סובב כתפיים לאחור. נחמם את המפרק. וקדימה. יופי. בואו ניקח אוזן לכתף. יד מתנגדת. יד נגדית. נשחרר. אוזן לכתף. יד מתנגדת. חושבת למטה. לאחור. בואו ניקח את כפות ידיים, סטופ קדימה. ונשחרר, סנטר, נצמד לבית חזה, ידיים לאחור, סטופ לאחור. ונשחרר, בואו נעשה סיבוב של הצוואר. לאט לאט. אם אפשר גם העיניים ולראות את התנועה. העיניים מסרקות את החלל. צד שני. יופי, בואו נעצור פה, נתחיל לרדת למטה. חוליה אחרי חוליה. לאט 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 לאט. טלטול של הגב. מצד לצד כמו סמרטות ברכיים לא נעולות. קדימה ואחורה. בעצם הזנב עד קצה הראש. יופי, טיפה פיסוק בין הרגליים. בואו נמתח קצת. ננשום, כל אחד יורד. כמה שנעים, אפשר יותר. להרגיש מה שאפשר, להתחבר לגוף היום. יופי, צד שני. ננסה לא להרים את כף הרגל הנגדית, לסובב אותה טיפה פנימה. עוד אחד קטן לצד אחד. ולצד שני. בואו נעצור פה במרכז, אנחנו בעמידת סומו, ידיים על הירך, ננעל, מרפק, ברוטציה, מבט לאחור, הפוך ממני. ננשום, ממש נרגיש את הכליות פה, את הפיתול, שאיפה, נשיפה, יד שנייה, מרפק ננעל, מבט לאחור. עוד פעם, שאיפה, נשיפה. עוד אחד. יופי, ועצרנו במרכז. בואו נעלה עם הנשימה. שאיפה גדולה, גב כאוב. נשיפה, גב כאוב. שאיפה. גב כאוב. נשיפה. אפשר לסגור פסוק טיפה. שאיפה. נשיפה. נניע את חוליות הגב. נשיפה.
לנשום. עוד אחד, שאיפה ננפח בטן. נשיפה נכווץ לבטן, נוציא אוויר, הכל נאסף, ואנחנו עולים למעלה, בונים לאט לאט מחדש את עמוד השדרה, עד הקודקוד, נסגור, פיסוק. בואו נאסוף מחדש את הצ'י, ועכשיו התודעה שלנו לא באותו מקום כמו שהתחלנו. שאיפה. לאט. ממש עכשיו לזרום, לאסוף, לעבוד לאט, לנקות מבפנים, לאסוף מהאדמה, בואו נאסוף מהשמיים, שירח ונקי ונשטוף שטיפת אנרגיה. בואו נראה טיפה, בלי גב, נאסוף מהאדמה ומהשמיים ונשטוף. שאיפה. לאט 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 פנימה. ולאט בואו נמשיך. בואו נסובב את שורש כף היד. חמם את המפרק. גם את האצבעות. בואו נוסיף גם את מפרק הקרסול. אני אנסה קצת ליצור פה איזושהי קואורדינציה. צד שני. פתח. שוב. סיבוב. בואו נוסיף את הקרסול השני. ננסה להתאים בתנועה לנשימה. צד שני, פתוח. פתוח. לנער, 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 לנער. בואו נרים למעלה וגבוה מהברך. הברך מובילה, אבל ננסה להיות מאוד מאוד